שלום לכולם, בהרצאה הזו נבין איך עובדת התקפת קרברוסטינג ומה זה SPN בואו נתחיל מזה שנראה שאין לי כרגע אף טיקט של קרברוס כי הרצתי פקודה קייליסט פורג' מחקתי את כל הטיקטים של עימות שהיו לי ברגע שאני רוצה להתחבר לאיזשהו שירות ברשת נניח שזה שיתוף רגיל של קבצים נעשה דיר על איזושהי תיקאה משותפת אני מקבל טיקט של קרברוס ליעד מסוים זאת אומרת אני הלכתי לדיסי אמרתי לו אני רוצה להתחבר ליעד כזה וכזה שיתוף קבצים בפייל סרבר, ה-DC שלי, השרת הראשי שלי, Domain קונטרולר הביא לי טיקט עבור השירות שביקשתי, ועם הטיקט הזה, עם הכרטיס הזה, הלכתי לשרת הקבצים ואמרתי לו הנה תראה, תביא לי את הקבצים. למה? כי יש לי טיקט מ-DC שאני יוזר לגיטימי. איך שרת הקבצים יודע שאני לא זייפתי את הטיקט הזה? כי הוא חתום עם ההש של היעד, ואני הייתי יכול להשיג כרטיס כזה אך ורק מ-DC ששנינו סומכים עליו. דרך אגב, מה יקרה אם אני עכשיו אקח ואני אתחבר נניח לשירות SQL, קונקט לפייל סרבר. ושימו לב, אני חייב להתחבר עם שם ולא עם כתובת IP, כי כתובת IP זה NTLM, קרברוס חייב שמות. רק אם קרברוס לא מצליח לעבוד דניאר בגלל שזה כתובת IP, אז נופלים ל-NTLM. אז מה קורה עכשיו כשאני אתחבר ל-SQL ולא משנה לי מה היוזר הזה יכול או לא יכול לעשות ב-SQL? עצם החיבור שלי ל-SQL, אני יכול לראות שהבאתי עוד טיקטים. זוכרים? היו לי רק שני טיקטים, פתאום נהיו לי ארבע טיקטים. ואני יכול לראות פה שהבאתי טיקט עבור SQL Service, עבור שירות SQL בשרת כזה וכזה. דרך אגב, יש לי פה שאילתה. שאני יכול להפעיל בתוך sql לבדוק איך אני מחובר אליו אני עושה פה new query למעלה אני יכול לעשות שאילתה לשרת להריץ אותה והשרת אומר לי אתה מחובר אליי בקרברוס אז הזיהוי שלי מול השרת היה על ידי הטיקט הזה ואת הטיקט הזה הבאתי מדומיין קונטרולר והשרת הראשי הצפין אותו עם הסיסמה של היעד, וככה sql ידע מי אני, כי הבאתי לו טיקט עם השם שלי, עם היוזרניים שלי, שמוצפן עם ההש שלו. דרך אגב, בדיוק את ההש הזה של היעד, אנחנו רוצים לפרוץ אותו. מה זה ההש הזה של היעד? מדובר על סרוויס של sql, עם שם וסיסמה ש sql עצמו עובד איתו. אבל עם איזה שם וסיסמה sql עצמו עובד? אנחנו יכולים לראות כאן שסרוויס של sql שמותקן בשרת, עובד עם איזשהו יוזר. אם נעשה דאבל קליק אנחנו יכולים לראות שזה איזשהו קובץ אקזה בסוף sql server.exe שמופעל אוטומטית עם השרת אבל עם איזה יוזר הוא מופעל, עם איזה הרשאות הוא מופעל אז יש פה לוגון ובטאפ של הלוגון אני יכול לקבוע עם איזה יוזר הוא עובד ונניח שמנהל הרשת החליט שהsql הזה יעבוד עם יוזר שנקרא אדמיניסטרטור למה? כי הוא רוצה שהתוכנה תוכל לשלוח מיילים, שתוכל לעשות כל מיני דברים, רק לא אדמיניסטרטור של פייל סרבר, אלא אדמיניסטרטור של כל הרשת. יותר מזה, הוא יכל היה ליצור איזשהו יוזר חדש באקטיב דירקטורי, לטובת ה-SQL הזה, ולתת לו הרשאות. אז אני אומר כאן, לסרוויס תעבוד עם היוזר. הזה. ברגע שאני עושה דבר כזה, וזה נהוג מאוד בעולם של ניהול רשת, להגיד לאיזושהי תוכנה לעבוד עם איזשהו יוזר מסוים. ולרוב ליוזר הזה לא מחליפים סיסמה, כי אין כוח ללכת להחליף סיסמה ידנית בכל המקומות שהיוזר הזה עובד. הוא מופעל אוטומטית, אף אחד לא משתמש ביוזר הזה, כי זה רק לתוכנה. ואז שוכחים להחליף לו סיסמה, כי זה לא נוח. הסיסמה שלו יחסית פשוטה, כי אף אחד לא באמת משתמש בה. ואנחנו הולכים לתקוף את הסיסמה הזאת. זאת הסיסמה שאיתה מוצפן הטיקט. זוכרים הטיקט הזה שאני מביא ל-SQL? הטיקט הזה מוצפן עם הסיסמה הזאת של הסרוויס. זאת אומרת, אני כיוזר מקבל פה טיקט ל-SQL, והטיקט הזה מוצפן עם ההש של היוזר הזה. ואם אני, במקום לשלוח את הטיקט הזה ל-SQL ולעבור זיהוי כמו שאמור להיות ולעבוד עם SQL, אני אקח את הטיקט הזה ואני אנסה לפרוץ את ההש. הרי הוא מוצפן עם הש של היעד, אני אנסה לפרוץ את ההש הזה, וזה בדיוק התקפת קרברוסטינג. עכשיו יש לנו רק בעיה קטנה, איך DC, דומיין קונטרולר, ידע איזה יוזרניים רשום פה? עוד פעם, איך דומיין קונטרולר, השרת הראשי, יודע שכרגע החלפתי פה סיסמה והכנסתי איזשהו יוזר לאיזשהו שירות מקומי אצלי באיזשהו שרת, איך הוא יודע את זה בכלל? והתשובה הוא שהוא לא יודע. מאיפה הוא יודע, עם איזה יוזר אני מפעיל פה איזושהי תוכנה מקומית אבל הוא חייב לדעת את זה, הרי הוא צריך להנפיק כרטיסים לתחנות עבודה, לתת לתחנת עבודה כרטיס נניח עבור sql והכרטיס הזה TGS, טיקט גרנטינג סרוויס ה-TGS הזה אמור להיות מוצפן עם הסיסמה של היוזר הזה אבל דומיין קונטרולר לא יודע לקחתי עכשיו החלפתי יוזרניים בפסוורד והפעלתי את האקזי הזה של SQL עם איזשהו יוזר אחר בואו ניכנס פה לטאסק מנג'ר ונראה שמאחורי הקלעים בדיטלס SQL Server פתאום מופעל עם יוזר אדמיניסטרטור, אני יכול לעשות אותו עם איזה יוזר שבא לי. אז איך דומיין קונטרולר יודע שכרגע האקזה פה רץ עם איזשהו יוזר, כי הוא חייב לדעת את זה, כי הוא צריך להביא כרטיסים לקליינטים, לווינדוס 11, להביא כרטיס שמוצפן עם ההאש של היוזר הזה, והוא בכלל לא יודע איזה יוזר זה. בשביל לפתור את הבעיה הזאת עשו מיפוי של Active Directory Accounts, חשבונות ב-Running active Directory ל Running Services, לסרוויסים שמופעלים. המיפוי הזה, החיבור הזה בין Running Service במחשב לחשבון ב active Directory שמפעיל את הסרוויס הזה, ה-DC שידע מי מפעיל את מה, שיהיה לו מפה כזאת, סרוויס כזה, מופעל עם יוזר כזה, עשו משהו מיוחד שקראו לו SPN. בואו נראה אותו. אם ניכנס ל active Directory User and Computers. נלך כאן ל-view למעלה ונעשה את זה.